נמאס לכם ממכשירי אינהלציה גדולים ורועשים? תכירו את הפתרון הקומפקטי והשקט שלנו. קל להפעלה, נוח לנסיעה ומתאים לשימוש בכל מקום. תחילה, פותחים את תא התרופה ומוסיפים את הכמות בהתאם להנחיות הרופא. מוציאים את פקק הביטחון ולוחצים על כפתור ההפעלה. בכל לחיצה העוצמה עולה. הראשון של תינוקות, השני של ילדים והאחרון למבוגרים. כמובן יש טיימר ששולט בזמנים. יש אופציה לפיזור אחיד בחדר על ידי צינורית שמתחברת בקלות. וכמובן הערכה מגיעה עם שתי מסכות, אחת לתינוקות וילדים ואחת למבוגרים. המכשיר מאושר על ידי משרד הבריאות.